למה אני נולדתי עצבני, ואני באמת נולדתי עצבני, אני היום רגוע ברוך השם. משתדל, מדי פעם בא לי להוריד לו זה. למה השם עשה אותי עצבני, ריבונו של עולם? למה לא עשית אותי רגוע? אותו דבר בן אדם שרודף כבוד. כל אחד והבעיה שלו. יש בן אדם עם נטייה לדיכאון. גם אני יש לי את זה. אני עובד על זה מהבוקר שאני קם, עד הלילה שאני הולך לישון. לחייך, לשמוח. אבל למה החבר שלי, מסתול טבעי, כל היום מחייך, כל היום רק בירות ואף לי על החיים, משתבח שם הולד, ואי אפשר בכלל שנייה אחת להציב אותו, והבן אדם השני כל הזמן עצוב, יש לו נטייה לעצבות. אחים יקרים שלי, אחת הסיבות שאנחנו בדיכאון, זה שאנחנו בדיכאון, ואנחנו בדיכאון מזה שאנחנו בדיכאון. הבנתם? עכשיו בן אדם יש לו בעסק כזה של החיים, אני אומר, איזה דפוק, אני למה יצאתי כזה כל הזמן? תראה את ההוא. זה היה הסטארטר הראשון. למה יצאתי כזה, כן? שני אחים. אחד, שניהם קיבלו מבחנים, זה קיבל 70, זה קיבל 70. זה חוזר הביתה, מבסוט על החיים, מסתבך שמול העל, יאללה, משחק על כל העולם. 70 ל-70, אחי, מה זה משנה? כאילו, מה? השני, תופס את הראש, יאו, למה עשו לי את זה? למה? אבל למה? דיכאון, ועכשיו שיחות מוטיבציה ופסיכולוג. תראה את זה מבסוט, למה, ריבונו של עולם? ואז מה קורה? אותו בן אדם שרואה את ההוא, מבסוט על החיים והוא רואה את עצמו בדיכאון, הוא אומר, בוא'נה, יצאתי, אני... זאת אומרת, חוץ מזה שקיבלתי 70, אני גם בן אדם דיכאוני? זאת אומרת, זה שהוא דפוק... סליחה, אני... לא דפוק, לא. אבל זה מסכן, זה לא עוד פעם, זה גם אני כזה. כאילו, לפעמים יש לך את, אתה יודע, הבאסה כזה. ואתה אומר, בוא'נה, למה אני בבאסה? תראה את ההוא שמח. ואז אתה אומר, אני בבאסה, אז כנראה שאני גם, יש לי עוד בעיות... בכלל, אני... אז עזוב, לא שווה כלום. כל אחד שנולד לפה עם התוואים שלו בלב, נולדת כעסן, זה הסיבה שנשלחת לעולם, בובה. אל תגיד למה נולדתי כעסן, אומר רבנו הארי. אתה רוצה לדעת מה התפקיד שלך בעולם? שני דברים הכי יקר שלי. מה הכי קשה לך? מה הכי קשה לך? אם אתה אוהב כבוד, אתה גבר של כבוד, ואם מישהו פגע לך בכבוד אתה יכול להרוג אותו, חס ושלום, דע לך, אח יקר שלי, שאתה באת לעולם כי בגלגול הקודם רדפת כבוד, ואם לא תנצח את הרוע הזה של רדיפת הכבוד, לא עשית את תפקידך בעולם, אז תעשה מצוות, כן, אבל את המהות העיקרית שלך לא תעשה בעולם. אתה אוהב כסף? אתה לוקח כסף גם שזה לא שלך, אתה לא יכול לעמוד בפיתוי. אתה נכנס עכשיו לעשות עבודה ואתה יכול לקרוא אותו במחיר, אתה לא יכול לעמוד בפיתוי, כי זה עוד על פייה, זה עוד 3,000 אתה מכניס לכיס. אח יקר שלי, קשה לך כסף שזה באת לעולם. אל תבזבז חיים שלמים כשאתה לא עושה את הייעוד שלך, נשמה. אם קשה לך באינטרנט עם נשים ואתה לא יכול לעמוד מפני זה, דע לך בבני אהובי שלשם כך נשלחת לעולם. אתה תנצח כי השם לא ייתן לך אף פעם ניסיון שאתה לא יכול לעמוד בו. רק תבין את הכיוון שלך. והדבר השני, מה שאתה נמשך אליו הכי הרבה. אתה נמשך אליו הכי הרבה לעשייה הזו, שם התפקיד שלך בעולם, כי הנשמה שלך רגילה לזה.